או מדינות מרכזיות לקשרים הבינלאומיים של ישראל, יש לישראל יותר מנציגות אחת. הנציגות האחת תמיד היא שגרירות, ואם יש נציגות נוספת, היא קונסוליה. התפקיד של הקונסוליה הוא להיות אחראי על כל מערכת פיתוח הקשרים בין ישראל והמדינות עליהן היא אמונה. ועל מי אנחנו אמונים? אנחנו עוסקים בכל מדינות הדרום. סאו פאולו, ריו גרנדו דה סול, פרנה וסנטה קטרינה. ההבדל בינינו לבין השגרירות, השגרירות אחראית על הקשרים עם הממשל הפדרלי. אנחנו באזורים הגיאוגרפיים שלנו אחראים על כל היתר. השגרירות אחראית גם על הנושאים האחרים, הכלכליים, התרבותיים, הקהילתיים עם שאר אזורי ברזיל, אבל כל הדרום הוא באחריות הקונסוליה בסאו פאולו. אינסיס קואטרו מזיס, הוא קיוקונסו ז'קונס הגיעו פאזה, פוייס פורמוס פרוג'טס קיבוסי ז'קונס הגיעו אסים ואווה. אנחנו עסוקים מאוד, למען האמת. אני רואה, כן. למען האמת אנחנו באמת עסוקים מאוד. מפה אנחנו נוסעים למקום אחר, עוד אירוע. נכון, ואני חושב שהאירוע שיהיה היום בערב הוא מיוחד, הוא חשוב. הוא לספר סיפור שאנשים לא מכירים כל השנים מדברים על הבעיה הפלסטינית מדברים על הפליטים הפלסטינים מדברים על זה שיש ארגונים למען פליטים פלסטינים יש ארגון מיוחד שהאו"ם הקים לפני המון שנים לפליטים הפלסטינים קוראים אותו שמו אונר"א אין, אין, אין לזה אח ורע בעולם להישאר בסטטוס של פליטים לאורך אה, אה, שבעים שנה אבל שוכחים שבאותו זמן שהיו פליטים פלסטינים שחלקם עזבו מרצונם חלקם עזבו בכדי לחזור וחלקם הקטן גם אה, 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 באמת נדחפו החוצה אבל באותו זמן כל היהודים ואני חוזר על זה כל היהודים שהיו במדינות ערב בעקבות מלחמת העצמאות בצפון אפריקה נאלצו לקום ולעזוב את בתיהם וגורשו מבתיהם מקהילה של מיליון יהודים במדינות ערב לא נותר היום כמעט כלום היהודים האלה גורשו 850 אלף מתוך המיליון והגיעו רובם לישראל חלקם הגיעו למדינות העולם השונות שקיבלו אותם בזרועות פתוחות גם לברזיל וכאן יש קהילה חשובה מאוד של יוצאי מדינות ערב האנשים הללו התאמצו מאוד נטמעו באוכלוסייה היו גורמים חיוביים במקומות בהם הם נמצאים והשתלבו בחברה בישראל זה לצערי לא קרה עם הפלסטינים עד עצם היום הזה אבל זה סיפור שחייבים לספר אותו ונספר אותו הערב אני חוזר ואומר שהנושא שה... של הפליטים הפלסטינים הוא נושא שריר וקיים נושא נוכח נושא שנמצא בראש מעייניהם של הפלסטינים לאורך שנים ברצון לשמר את אותה הפליטות מן העבר השני היו פליטים יהודים בכמות יותר גדולה אנשים שבשל המלחמה שבה מדינות ערב תקפו את מדינת ישראל לא ישראל תקפה את מדינות ערב, הם תקפו את מדינת ישראל אבל במקביל גם כל המדינות הללו גירשו את היהודים מאדמתם, מבתיהם, מאיפה שהם גרו והיהודים הללו הגיעו למדינת ישראל והיהודים הללו הגיעו למדינות העולם כמו לברזיל ברזיל? ובנו קהילות נפלאות ונטמעו באוכלוסיות ותרמו לחברה בה הם נמצאים והיום הם אנשים שמעורבים, תורמים בישראל ובתפוצות. את הסיפור הזה חייבים לספר ולהגיד שזאת הייתה הפרקטיקה במסגרת מלחמת העצמאות ולא רק במלחמה הזאת, גם במלחמות אחרות. אבל גירוש היהודים הוא נושא שלא סופר ואנחנו נספר אותו הערב וחשוב שנעשה זאת. Por esse motivo, eu vou perguntar para o cônsul a sua relação com os jornalistas. Patrick Shoret. como é a sua relação? Porque muitas vezes você fala uma coisa e eles divulgam outra. O título das reportagens é diferente. Muitas mídias, infelizmente, têm uma tendência antissemita. Como o cônsul é, lidar com os jornalistas...

אמור להיות אבל גם במקרים רבים קורה בפועל נכון. אני מאז שהגעתי לפה בארבעה חודשים האחרונים אני מסתובב בין אמצעי התקשורת השונים בין התחנות העיקריות עוד לא הספקתי להיות אצל כולם אני מבטיח להיות ואני יודע שיש אמצעי תקשורת וכלים שמדברים סרה בישראל שיש להם אוריינטציה פוליטית כזאת או אחרת אנחנו צריכים לדבר עם כולם ולהביא את דברה של ישראל לכולם אני הסתובבתי בכמה וכמה תחנות ומצאתי שיש שותפים טובים מאוד לישראל בכדי לספר את הסיפור שלה לגבי האנטישמיות אני חייב להגיד שזו בעיה שהיא מאחדת אותנו כמשפחה, את ישראל והתפוצות והקהילות. אנחנו מתמודדים עם אנטישמיות, אנטישמיות מסורתית ואנטישמיות חדשה, בכל מקום לצערי הרב, בכל מקום. גם פה בברזיל יש תופעות כאלה. מאז שאני פה, וגם באמצעי התקשורת, מאז שאני פה הראו אה, כמה אירועים אנטישמיים באמצעי התקשורת והפעולה שלנו בשילוב ידיים עם הקהילה היהודית הייתה מיידית כמו במקרה של הפרשן של הערוץ ז'ובנפן כן שדיבר בוא נגיד אני חושב אולי אפילו מתוך בורות נכון, לא רק, נכון. לא רק, זה לא היה אולי מתוך אנטישמיות לא היה מתוך אנטישמיות הוא דיבר דווקא אם אנחנו שומעים את, ה, את הכל לא רק את החלק אני שפרסמו. הוא רצה להגן עלינו, אבל הוא בחר את המילים הלא נכונות. נכון. ואז אני שואל, ואני מיד הלכתי לשם לתחנה, לדבר עם הבעלים של התחנה ולדבר עם האנשים ששם. ואני אומר להם, הוא אמר דברים אנטישמיים, נכון? והם אומרים לי כן. אמרתי, איך אתם יודעים? אז הם אומרים לי, כי הוא אמר דברים אנטישמיים. ואני אומר להם, ומה זו אנטישמיות? אתם יודעים מה זאת אנטישמיות? אז אתם יכולים להגדיר לי אותה? והם אומרים לי, לא. אמרתי, אתם יודעים שיש הגדרה בינלאומית לאנטישמיות? של ארגון שנקרא IHRA? שאפילו ברזיל משמשת כמשקיפה בארגון הזה? והם אמרו לי, לא. ואז אני אומר להם, אוקיי, okay, אבל אתם הרגשתם שזאת אנטישמיות. אז הם אומרים לי כן. אז אמרתי להם, אז בואו נעשה משהו. אולי אנחנו צריכים קצת לחנך להתמודד עם אנטישמיות. לדעת מה היא, מה ההגדרה שלה. ואז אמרתי להם, 27 בינואר זה מתאים לכם? והם אמרו לי, אולי. אמרתי, אתם יודעים מה יש ב-27 בינואר? אז היה שם יהודי אחד, והוא אומר לי, זה יום השועה? אמרתי לו, זה לא יום השואה, שאנחנו מציינים בישראל, זה יום השואה הבינלאומי. אירוע שהוכרז על ידי האו"ם. ולמה זה ב-27 בינואר? אז אמרו לי, אנחנו לא יודעים. אמרתי להם, כי זה היום שאושוויץ שוחררה על ידי הרוסים. אמרו לי, אה, ah, כן. אז זה חשוב. אף אחד שם לא היה אנטישמי. גם הפרשן לא היה אנטישמי. אבל אף אחד לא יודע מהי אנטישמיות. ואני חושב שאחת העבודות שלנו עם התקשורת, היא בעצם לחנך אה, מהי אנטישמיות, מה עושה אותה, מהי אנטישמיות חדשה, ואיך אנחנו נמנעים מאנטישמיות בעתיד. Eu concordo, é, o caminho é a educação. E é isso que você rapidamente já fez, já está contribuindo. Existem organizações maravilhosas, por exemplo, a Stand With Us faz um trabalho muito bonito é, pelo mundo. Eu acho que o único caminho é a educação e transmitir a verdade.